בשכונה כולם קוראים לו בחור זהב, כל הבחורות אומרות לו בוא נצא עכשיו. כשהוא נכנס אל הרחוב עם גד פתוח, מפציץ בווליום מעל את המצב רוח. כל היום בים הולך קבוע, כל שבוע לתפוס את הצבע ואולי למצוא קלה. כשהוא הולך ברחוב עושה על כולם פוזה, זורק את המכונית מול הקפה של רוזה. מרצדס בבאר שבע לא כמו בתל אביב, כל אחת נכנסת פנימה זה אותה מגניב. כל היום עושה רונדלים, אף פעם אין לו זמן, ולמרות הפוזה הוא בחור כזה ביישן. בין 30 הוא רווק והוא גבר מבוקש, זה מוזר הוא לבד גבר מבוקש. דבר אחד שאין לו רק אהבה, את סירחוב כאן מקנה בו יש לזה סיבה. כי הוא בבנק לקוח טוב חשבון פתוח, יש לו יותר מהמנהל שם זה בטוח. בעצם טוב עושה לו מצב רוח, אף ברוח כולם עומדים שהוא נכנס למועדון, מזמין ישר וכל הבר עושה לחיים, צועק לברמן גבר תן לי פעמיים. אז מרצדס בבאר שבע לא כמו בתל אביב, כל אחת נכנסת פנימה זה